עמיתי, שיר הבא בשבילך. ילד של הבעל, מה אתה חולם? מה בוער בלב? טוב שבאת ביחד לשלם בעיניים שראו את הכל, שום דבר כואב, שנים זוגות כמו מים, אפשר לשום מקום, לרוץ רחוק, להיות קרוב, יום הופך ללילה, ולילה שוב ליום, להחזיק חזק ולעולם לא לעזוב. כן, מה נוצר? מואף, נשרף, מסך עשן, היה לאילן, פוס ירח שוט על ענן, כי זה הזמן שלך לזרוח ולגעת ולגעת והכל, כל העולם אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל נחכה רק לך, ואנחנו כאן תמיד כן, נשמור אותך כן, עד רעות הנודד לך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך. כן, עובדיה, השיר הזה מוקדש לך, רצינו לאחל לך מזל טוב ביותר מכל הילדים של כל האבות בכיתה. אתה המלך הכי גדול, כן, אנחנו לא ההורים שלך, אבל מרגישים אותך, כאילו אותה משפחה. כן, אתה כזה יקר. כן, אתה יכול לגעת בהכל ולהשיג את הכל הכי גדול. יום עכשיו מיכל על הבמה, תעשה פה רב מהנשמה, לעובדיה, ילד נשמה, אין עליו, וואו וואו. וגם לך מורי, כי הזמן לא עוצר. נשרף, מסך עשן, תהיו יחדיו לאילן, תפסו את הירח, תשוטו על הענן, כי זה הזמן שלכם לזרוק! טוב את העולם, אתם פחדו ליפול, כי שלנו הכל נחכה רק לך, ואותו מכאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם הוא לא עוזב אותך, עובדיה שלנו, לך רק בדרך שלך. אני חושב שעשינו את זה מאוד טוב, אוהבים אותך עובדיוש. אוהבים לך, מלא מזל טוב, ומלא שנים ביחד, איתנו. יאללה, באהבה, אהוב. להתראות.